הטוויטר של הרב לייטמן. האדם הוא הכוונה. הגוף הפיזי הוא הבהמה שלנו. ביחסים בינינו אנחנו יכולים להעלות את עצמנו מדרגת בהמה לדרגת אדם, שפירושו דומה לבורא. הרוחניות מתגלה בחיבור בין אגואיסטים. אנחנו כל הזמן נמצאים בעולם הרוחני, אולם איננו מרגישים אותו אלא את עצמנו. עלינו לעבור מתפיסת עצמנו האישי בעולם הזה להרגשת עצמנו דרך כוח ההשפעה והאהבה המחבר את כולם לרצון אחד. אם נתחבר לנשמה אחת, כפי שזה היה לפני שבירת האדם, נחזור ברגשותינו לעולם העליון, למצב רוחני, ושוב נהיה לאדם. אין לאדם מה לעשות בעולם הזה, אלא רק לחפש דרכים לחיבור עם הזולת, בכדי לשחזר את הנשמה. הקבלה קוראת להנהגת מינימליזם בכל, בכדי למקד את המצבים בדבר היחיד שחשוב, יצירה של השתוקקות קבועה בתוכנו לגילוי הבורא בכל מה שסובב אותנו. בכך משיגים גם קיימות וגם אופטימליות. הסימן לתיקונו המלא של הרצון הוא כשהאדם מרגיש שנשמתו נמצאת בכולם ובכל אחד ואחד, ואין הוא מרגיש את עצמו לחלק נפרד מכולם, אלא מרגיש שהוא תלוי בהם, או אז הוא הופך למושלם, ללא מום, ואור הנשמה מאיר בתוכו. על פי בעל הסולם, 60 ריבו נשמות.